אז הגעתי לעיר הראשי והגדול ביותר ב קוק, וגם עיר הבירה, רארו טונגה. למי שלא מכירים, אני מטיילת במקומות מרוחקים מסביב לעולם, וזו הסדרה שלי על דרום האוקיינוס השקט. מוזמנים לצפות ביתר הסרטונים בעמוד. אז כמו שאמרתי, נחתי בריירוטונגה, ואספה אותי הנציגה ממשרד התיירות, הביאה לי את הרכב הסחור, ולקחה אותי לטיול מסביב לאי. דבר שהוא מאוד מאוד פשוט וקל, כיוון שבאי יש רק כביש אחד שמקיף את האי, והוא באורך 32 קילומטרים. כך שלהקיף את האי לוקח כ-30 דקות. ביי-קוק אין רמזורים, ואין חגורות ברכבים. נוהגים בצד שמאל. מרכז האי הררי. ונסענו לאזור ההרים, והגענו למפלי ויגמור להכיר קצת מקומ משם המשכנו לסופרמרקט לקנות קצת מצרכים. לקינוח הזה קוראים פוקי, ובשונה מהמאכל המקומי מהוואי שאנחנו מכירים אותו בארץ עם דגים ואורז, כאן מדובר בקינוח שעשוי מקוקוס, בננות ושורשים מקומיים. בואו נדבר על המאורים. המאורים זה העם הילידי של יאי קוק, הם מפוזרים בעוד מקומות בדרום האוקיינוס השקט, כמו למשל בניו זילנד, והם תת קבוצה תחת העמים הפולינזיים. גם בהוואי, סמואה ובמדינות נוספות ניתן למצוא עמים פולינזיים. הפולינזיים מקורם מדרום מזרח אסיה. הם יצאו במה שנקרא ההגירה הפולינזית הגדולה בסירות, בחיפוש אחר יבשה ואיים נוספים, סביב שנת 1500 לפני הספירה. וההערכה היא שהמאורים התיישבו באיי קוק במאה השישית לפני הספירה. תשמחו לגלות שגם באיי קוק יש ג'וקים. באי יש כמה מסעדות ובתי קפה נחמדים, ובכולם מסתובבות לכם סביב הרגליים תרנגולות. כפי שציינתי בסרטון הקודם, איי קוק הם חלק מחבר העמים הבריטי, ויחסי החוץ והביטחון שלהם מופקדים בידי ניו זילנד, וכל תושבי איי קוק מחזיקים בדרכו ניו זילנדי. אך ההפך הוא לא הנכון, ניו זילנדים אינם אזרחי איי קוק, וצריכים להוציא אשרה כדי לעבור לגור שם. האיים קרויים על שם קפטן ג'יימס קוק, מגלה הארצות הבריטי הנודע שהגיע לאיים בשנת 1773 ו-1779, והרבה מהטיול שלי בדרום האוקיינוס השקט הוא בעקבותיו. המטבע ב-יאי קוק הוא דולר ניו זילנדי, אבל יש גם מטבעות מקומיים ייחודיים רק ליאי קוק. תראו איזה מגניבים הם. בררוטונגה אין ממש מלונות יוקרה, ובאופן כללי זה לא כל כך הווייב של ליאי קוק. זה המלון שלי, והוא על חוף הים. לקחתי קוקטייל וצפיתי בשקיעה הראשונה שלי באי. למחרת יצאתי שוב פעם אל החוף, לקחתי את השנורקל והגו פרו ויצאתי לראות מה יש כאן מתחת למים. בחיי של כל מטר של מים שתיכנסו אליו כאן מכיל קסם. משם נסעתי גם לבלקרוק, נקודת הצפיד ברארוטונגה שממנה אפשר לצפות בלווייתנים ממש קרוב לחוף. ביקרתי שם שלוש פעמים ולא הצלחתי לצפות בלווייתנים, אבל תארים אחרים שפגשתי הצליחו, אני פספסתי. לבלק רוק יש גם משמעות במיתולוגיה הפולינזית. בלק רוק הוא למעשה שער היציאה של נשמות המתים. ולאחר מותם, הם עושים את דרכם למולדת העבודה במיתולוגיה הפולינזית, בשם אביאקי. האמונה הזו קיימת גם בקרב עמים פולינזיים אחרים בדרום האוקיינוס השקט, כמו בסמואה, ואפילו בהוואי. בימי ראשון, יש יריד אוכל ומוזיקה. הגעתי, היה פה די נחמד, לקחתי קדרה מקומית של פרות ים, היה סביר מינוס. אחת החוויות שהכי אהבתי ב-EA קוק, היא ההומו Experience, מופע תרבותי, מאורי, מקורי. חוץ ממוזיקה וריקודים מסורתיים, מדגימים כאן גם את אופן הבישול המסורתי, ומגישים אותו לאורחים. וכן, אה, זו אני רוקדת. מבחינת חיי לילה, יש כמה ברים לאורך החוף, והכל באווירה מאוד צ'יל, אבל לא תמצאו פה חיי לילה מטורפים. אחרי חמישה ימים בררוטונגה, טסתי לאי נוסף ב-EA קוק, אייטטאקי, שלדעתי ולדעת רבים הוא הכי יפה בעולם. מוזמנ ויש לי גם עוד פירוט וחוויות מיהי קוק בהיילייטס באינסטגרם ובכתבה באתר שלי. מוזמנים ומוזמנות לעקוב.